רדיו קול אחר. אז באמת, לפני שככה נגיע למה שרלוונטי לתוכנית שלנו היום ולמאזינים שלנו, אנחנו רוצים לדעת, ספר לנו בקצרה, מה אתה עושה בימים אלו? עכשיו אנחנו עובדים על, עוד מעט יצא סינגל חדש, אנחנו עובדים על אלבום רביעי שיצא עוד מעט. אנחנו עובדים על אלבום בחול עכשיו, שיש גם סינגל שיוצא שם, כל העולם עוד איזה שבועיים וחצי. עסוקים, קיצור, אתה יודע, פעות. אחר חיים. טוב, התוכנית שלנו היום באמת עוסקת בלעיתים, לעיתים ישראלים. אז היינו רוצים לדעת את הזווית שלך אולי. ספר לנו בקצרה, מה לדעתך הופך שיר ללעית? וואה, אני לא חושב שאני יודע. תנסה. אני לא יודע, אני לא חושב שיש איזה סוד. התקלתי אותך קצת הבוקר, התקלנו קצת? לא, מבחינת הטקסט אני חושב שטקסט צריך להיות לא פשוט מדי ולא מתוחכם מדי. איפה שצריך להיות איזון טוב שם, ואולי גם בלחן. זה נראה לי דבר אחד שאני יכול להגיד, אני לא יודע. אין לי איזה נוסחת קסמים. אז בתור אחד שיש לו הרבה שירים שהפכו באמת לעיתים גדולים שהרבה אנשים בארץ שומעים, כמו כל מה שיש לי, מים להתנשק, גבולות היגיון, האם חשבת שהם יהיו כאלה מצליחים? אני לא חשבתי כלום, אני כל כך לא הייתי בלצפות ולקוות שכל מה שקרה היה הפתעה גדולה, גם בארץ, גם בחול, ממש כל שיר שנכנס לרדיו, כל שיר שאוהבים בהופעה הוא הפתעה, אז ממש לא חשבתי, לא חשבתי אפילו שיהיה לי אלבום, או שכן, לא אלבום רביעי. אתה מבין, אנחנו בהכרת הטוב. אתה אומר הפתעה, הכרת הטוב, למה אתה מתכוון? שאני שמח, אני מודה להשם על כל משהו, על כל מה שנותן לי, מה שמעביר דרכי. אני מבין שזה לא מובן מאליו בכלל. תייחס לזה כאילו זה יכול ללכת מחר. זה עובד מאוד קשה, זה מה שזה אומר, בסופו של דבר. טוב, תראה, הרבה אמנים באמת כותבים שירים בעצמם, ויש חלק שכותבים להם שירים. איך זה נעשה אצלך? אני כותב לעצמי. כל השירים? כן, אף פעם לא כתבו לי. זה מאוד יפה לשמוע במוזיקה הישראלית. יותר מזה, הוא גם כותב לאחרים. כן, אני משתדל... אני כותב יותר ממה שאני... מהרבה יותר ממה שאני מוציא. זה הכל אלבום שאנחנו מוציאים, אנחנו גם נגנז אלבום. ויש תמיד בעין הרע. ממש לא עושה שום דבר. אני לא יוצא לבלות, אני לא יושב בבית, עושה מוזיקה. טוב, דניאל הכתב שלנו פה נשאר איתנו באולפן, ויש לו גם איזו שאלה מאוד מעניינת, דניאל. נתן, היום הרבה אמנים, הם מכניסים הרבה דעה חברתית ופוליטית לשירים שלהם. אתה יכול לשמוע הרבה שירים על המצב שלנו בארץ. אתה מתחבר לתוכן, אתה חושב שצריך להפריד את זה מהמוזיקה? תראה, פוליטית, פוליטיקה היא כל כך, מבחינתי, כל כך שחורה, וכל כך, כאילו, זה כל כך משחק, שאין לי אפילו, אין לי, זה כמו שאני לא רואה חדשות. אין למה. בכלל? לא, אין למה, 15% שהם גלים לך שם שהוא גם ככה שקרי ומלא אינטרסים, שהבעלים של הערוץ זה מישהו, והבעלים של העיתון זה מישהו, זה הכל אנשים, פתאום אתה קולט, בדיוק עם השעוריה שצץ עכשיו שכולם בני אדם, כולם אנשים, אלה שהם, אתה יודע, ואז יש דילים שמילים. אז פוליטיקה אני לא נכנס בכלל, אני באמת לא מעניין אותי. ואת המצב החברתי? מבחינת אמירה חברתית, באלבום הזה יהיה הרבה ברמות שאתם לא מאמינים, כמעט הכל, יחסית לאלבומים הקודמים, אז... אתה יודע, מי דברים של בינו לבינה שהם לא רגילים, לדברים שהם של הדור, יהיו מלא דברים, מלא דברים מגניבים יהיו באלבום הזה. השיר הכי טוב שעשיתי, לפחות בהרגשה. טוב, אז אתה אומר שאלבום רביעי, יש לך עוד חלומות, יעדים להגיע אליהם, משהו שאתה מכוון שעוד לא הגעת? תראה, ברור שיש, ודאי. כל אלבום זה אחרת, הוא מביא את הדברים אחרים. הוא עושה עם קהל אחר. ועכשיו גם מה שקורה בחול סופר מרגש. שאנחנו מוציאים עכשיו סינגלים שם, שחתמנו שם, שמתחיל להיות קהל שם, הופעות שם, וזה סופר קול. טוב, אז נתן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם. אנחנו נצא עם השיר החדש שלך, חיכיתי. איזה כיף. תודה רבה, להתראות. תודה רבה. רדיו קול אחר.